עברנו את חג השבועות וגם ספירת העומר וגם יש הפרעות באמריקה עוד וגם יש רוחות קשות גם ואליהם רוחות קשות עוד כל מדינה לפי המצב רוח שלה בסין אוהבים באוכל יש להם את האגמים, את הימים זה העניין שבורא העולם, אחד לא יכול להגיד לו מה לעשות זה לא קל לחיות בלי מים קשה מאוד בלי מים ובאמריקה נתן להם רוחות קשות כל אחד לפי במה שהוא מבין יותר מה שהוא אוהב יותר ובצ'ילה הרגעש עובדים יפה מאוד באזור בכל מקום במקום עושה הקדוש בעבודה עבודה טובה בשביל טובת העולם לא שהוא עושה בכוונה משהו עושה זכך את העולם הוא לא יכול לתת לעולם להמשיך ברוע הזה ובשנאה לסנוא ולסנוא ולסנוא מלחמות ואומר הקדוש ברוך הוא בכל באיזה מצב שיש מלחמת עולם שלישית לפי החשבון של הלא היהודים העולם צריך להחרב נשארו מיליון, שתיים, שלוש אולי גם לא ישאר אף אחד זה בחלק השלילי של העניין בחלק, לפי המצב שצריך להיות אז יש מתח בין כל המדינות הגדולות שכולם שלהם אטום אלפי פצצות אטום המון ארבע כאלה שלוש דומים את כל העולם מחסלים אותו לא צריך הרבה, ארבע בדיוק מחסלים את העולם לעשות יש אלפים והכל הכפתורים יכול לקום משוגע מאודו, מפקיסטן, מאנגליה או מצרפת או מבית המועצות מחסל משוגעים ללחוץ ולשחרר דברים מאודו יש אטום בכל מקום ולא קורה כלום לא רק זה, הקדוש הוא מחריב כל מקום שיהיה בו קורס כמו שהיה בקורס, כמו שהיה ביפן, נפרק אותו יסתום אותו, ירוס אותו נתן לה, הקדוש הוא נתן לה גאווה לעלות שאדם כל השבוע לא קורה לו כלום, הכל בסדר, שישמו שמוע על עצמו יגידי סכנה מה קורה לאדם? מרגיש שכל השבוע היה לו טוב, כל יום אין לו שום בעיה, קורץ יתחיל לשמור, יתחיל להיות זהיר תגיד הקדוש הוא לא איתי אם הכל הולך חלק לשלילי ולטוב ולרע יש פה איזה בעיה לקום בבוקר להתפלל לא הולך חלק, אתה לא יכול לקום לעשות דבר רע מראש אני אומר לכם קשה מאוד לא, לא טוב לעשות משהו רע אבל לעשות דבר טוב בעולם הזה קבע למצווה ולעשות דברים טובים קשה מאוד למה קשה? כי עשית לה מפנה ומפריע וצריך לשלוט לעזוב אותו כשאתה עושה מעשים מרעין, דוגמא עם גאווה ועושה דברים לא טובים, הוא רץ הכל חלק. כשאתה מבואי כל השבוע לא קורא לו כלום, אתה לפעד על החיים שלו. אם אין לו חולה ואין לו בעיה פה, ולא כואב לו בבטן, ולא כואב לו פה, ולא תקלה פה, ובנק פה, ומשכנתה פה, ופה פה, ומלווה עם אשתו, ומלווה עם השכנים, הכל יותר מדי טוב, צריך לשמוע על עצמו, זהירות. כאילו, לאן הוא יגיע? כאילו, מכה חדשה מחכה לו. זה הסימנים, שזה מידע מה קורה איתו. אז ריבונו של עולם, לפני שיהיה מהפך בו ממילא הקדוש ברוך הוא רואה את העתיד, הוא לא רואה את העתיד, הוא עושה את העתיד, הוא לא רואה את העתיד, הוא עושה את העתיד, מה שרוצה יהיה. הוא לא... הוא רואה את העתיד כאילו שהעתיד שלא יודע אותו, רואה אותו. זה אנחנו כך. הוא רואה עולם, רואה את העתידות, רואה עולם מה יהיה בעולם, מה שיהיה, מה יש מה להיות, הוא רצה, יצא את העולם כך. לפני התחלת העולם הזה, נמצאים בו עכשיו, הוא ברא את העולם, הרכיב לגו מורכב הכל, ופרק אותו. בשפה שנבין אותה. ועכשיו הוא מרכיב. בכל מצב, מה שהוא תכנן יהיה, זה יהיה.
עם 100,000 איש או 20,000 איש, הוא יהיה כך או יהיה כך, אבל מה שתכנן בסופו של דבר יהיה. תכנן איזה מטרה, תהיה. בטוב וברא תהיה. לא משנה באיזה כיוון תהיה. אז הקדוש ברוך הוא לא רואה עתיד, הוא עושה את העתיד, מייצר את העתיד. למה מייצר את העתיד? מחר יש רוח קשה מאוד באוקיינוס מול אמריקה, מול מקסיקו, כל האזור הזה. עכשיו זה הוריקן, כן. עוד דבר יש לו שם, גם ברוח נתנו לו שם. יש שמות לעולם. איך קרה השם? טורנדו. טורנדו. יש מסגן טורנדו. אז יש גם, איך קוראים לרוח, הוריקן, יש עוד רוחות, אני לא יכול, יש כל מיני שמות. ומה שמעניין שהמלאכים, הם מזיזים את הרוח הזאת. מלאך יורד רענן, מלאך גדול, והם שגע את כל המלאכים. זה מלאך אחד, זה לא שתיים, אחד, אחד. זה מלאך טורנדו, זה מלאך הוריקן, וזה מלאך... נותן להם שמות, אבל נותן שם לרוח. מה הרוח, מה זה רוח? איך בא הרוח? ממה ברוח? מבעיה שלו להיות בדרך? מטוסים אחורה לצד? ממה ברוח? מלאך מייצר רוח. מלאך עושה סיבובים בכדור הארץ, במהירות עצומה, מסובב את כל העושה רוח, ומתחיל להזיז. משגע את ארצות הברית. משהו משגע אותה. אז הם אמרו עכשיו דוגמה בחדשות, שההוריקן היא רק באוקיינוס, תלך לאוקיינוס, תסתובב, תעשה טיול שם ותסה, ואחר כך תלך ותיעלם. ככה הם ראו במצלמות, בטלוויזיה, במכשירי קשר, בלוויינים בשמיים. הקדוש ברוך הוא מחר בבוקר החליט, אני ההוריקן נכנס למקסיקו, מפרק אותו. או היום, או היום, מחר, יש שבוע לשנות. מה הם קובעים מה יעשה הקדוש ברוך הוא? לא קובעים לו מה לעשות, עושים מה שהוא רוצה. הם רואים עתיד לפי התחזית שלהם. אז כל השנה אמרו, בשנת בצורת, לא גשם, לא גשם. הביא להם גשם הקדוש ברוך הוא במקומות אחרים שלא לא שמעו עליהם. בשבילו שהוא מתעלל באנשים, אתה עושה להם תקווה בכוונה. כל זה עושה כדי להראות להם שהוא קיים בעולם, שהוא נמצא בעולם. תאמינו לי, אני נמצא פה, מה קרה לכם? אני מכוון את העולם, אתם לא מבינים. כל המכשירים שלכם, הברזלים האלה, אני אמרתי לכם איך לייצר אותם. זה לא אתם עצרתם אותי, אני עצרתי את המכשירים ואותכם. עושה הקדוש ברוך הוא כל מה שעושה לבון של העולם, כדי להגיד לעם ישראל, ליהודים, ליהודים, רק ליהודים. אני פה, אתם לא מבינים, אני פה, אני מנהל את העולם. אני מנהל את העולם, אני אבא שלכם, אני הכל פה, אתם לא מבינים. העניין פה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לדבר שלא שמיעו אותו בדיבור. לא שהוא לא יכול לדבר. זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אז הוא עושה סימנים. כואב לך פה, כואב לך פה. כואב לך בראש, אתה עושה בדיקות, מוצא פתאום בעיה בלב. בודק את הלב, מוצא בעיה במוח. בודק את האוזן, פתאום יש לך שן רקובה. פתאום בודק פה שן, פתאום העין כואבת. פתאום דלקת פה, פתאום מחלה פה. הוא לא בא לך שירות לבעיה. הוא לא חכה בטן, אתה מנחש נחושים אחת עם השירות טוב. אתה בודק, פתאום יש בעיה של... בעיה בבטן. הוא בא לך... הכדור הוא בא תאם את הסיומים לבן אדם, לא שהוא מרמר. חס ושלום. הוא בא לך בככה. הוא לא בא לך שירות. שלא תגיד שהוא תערב. שלא תגיד שאין בהירה חופשית, שלא תגיד מה, הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתערב, אתה חסר לך סימנים כל היום. אדם עושה סימנים, אתה לא יכול להגיד שהוא... אם הוא... שהוא מסית אותך לאיזה כיוון לא טוב. הוא טוב. אדם בוחר, הוא הבהירה בידי אדם. עד הרגע הזה עושה הקדוש ברוך הוא סימנים, עושה דברים משונים שאדם לא מאמין בהם. עושה דברים שאדם אומרים, בן אדם לא מאמינים. לא מאמינים, לא רוצים להאמין. רוצים תחפושות, רוצים מסכות. רוצים, הכל מסכה, תחפושות, אבל מאמינים בתחפושות. מאמינים בסרטים שהם דמיוניים, שסרט של שעתיים בונים אותו שנתיים. סרט של שעתיים, שנתיים בונים אותו. הכל הצגה, הכל זה צחוקים, הכל סתם, אין כלום. אז הקדוש ברוך הוא עושה הכל כדי שיכירו בו. ההוריקן הזה שאמרו בנצה באוקיינוס, במקסיקו, מסתובב מטייל, לא יעזור את המקום. ואם עכשיו החליט בורא העולם, עכשיו עושה בבוא אותו וכנס, יפרק הרבה מקומות באמריקה. במקסיקו, באזור הזה של... באזור ארצות הברית, כל האזור הזה, אמריקה... כל האזורים האלה, שהם רוצים להקים מדינה פלסטינאית. אז זה מפריע להם.
הביא להם שלג, הביא להם גשמים, הביא להם הרבה דברים לא קלים. וכל דבר שבא, אומרים, זה לא היה 50 שנה, זה לא היה 200 שנה, זה לא היה 150 שנה. אמרו, זה לא היה, וזה לא היה, וזה לא היה, וזה לא היה, וזה לא היה, אז מה? לא מספיק הסימנים האלה. בעזה יש אלפים טילים קטנים, אכזרים ביותר. דיברנו על זה כבר חודשיים, שלוש. שיגלו את זה מחר, מחרתיים, בסוף יגלו את זה. בלוב, הקדוש ברוך הוא מפרק את לוב תוך לוב, מפרקים אותה. סוריה, מפרקים אותה. ועשה אסד כמו פרעה. אותו סיפור של פרעה. פרעה במצרים קיבל 10 מכות. הכביד ליבו הקדוש ברוך הוא כדי לפרק כל מצרים, יפרק אותם, ונתן חיות לעם לבני ישראל, לאוורר אותם חיים 210 שנה להם מנוחה ולהיות כל נסים שקוראים להם הרע קורא להם נסים ולהם קורא רק טוב, הם חושך וזכור, זה דם וזה מים נקיים, מים בים, מים זרחים וטהורים, הם עצים משותים, מה שנוגעים נהיה דם. עשה ככה הקדוש ברוך הוא כדי לפרק מצרים את ה-10 מכות. עכשיו אסד, כל העולם כולו, כל מדינות העולם כולו זה מצרים, כולם סוריה את מצרים, לבנון זה מצרים, לבלוב זה מצרים, תימן זה מצרים, סעודיה זה כל העולם כולו מצרים. זה אותו העניין, התפזו בכל העולם. אותו הרעיון. הקדוש ברוך הוא נותן מכות בכל העולם, משתמש בכל המכות של מצרים, אותו דבר. אבל פעם היה לא, חמור גמלים, היו מכוניות וחלליות, אז מטוסים זה לא אותו דבר. יותר משוכלל, יותר לשנת 2011. העולם יותר נהיה מודרני יותר, אז הוא צריך לעשות ניסים יותר מתאימים. בזמנו הביא להם ברד אבנים. כל ברד שפעל, בא יתפרק אותו. הוא אש, הוא חיות משונות. היום הוא לא, גם כיום יש במקומות שמגיע ברד כזה. אז הוא הולך לפי הסחר של האדם, לפי ההתפתחות שלו. נותן לו את המינון שלו שיבין. אז ריבונו של עולם עושה את כל מה שעושה, כדי שיכירו בו ויאמינו בו שהוא מנהל את העולם ויחזור בתשובה כולם, שהוא בני אדם, כדי שמישהו מקבל את העולם. מה אכפת לך לחזור בתשובה? מה אכפת לך בן אדם טוב? מה אתה מפסיד? מה אתה משלם כסף? מה, יש מישהו משלם כסף שהוא נהיה בן אדם טוב? אם נתקן עשרת הדיברות, אז אם חייבים אותו בבנק הזה, איזו הוראת קבע, כל מיני שתתקן 900 שקלים, או 1,000 שקל. מה, אתה עושה כסף כדי לתקן מידות? מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה בבריאות שלך, ליחוד הימי שלך, ברפואה שלך, מה יש לך להפסיד? מה זה תיקון מידות? לא לגנוב, מה טוב לגנוב? לא לשקר, טוב לשקר. לא לצורך, לא לנעוף, לא לחמוד, מה זה טוב? מה טוב בזה? שתמות בסוף, ירגעו אותך, יצחקו אותך, מה טוב בזה? לנסוע בשבת דווקא, אבל הקדוש ברוך הוא ירגיז אותך, נסוע בשבת. אני כבר בר, נסוע בשבת. סתם, פחדן הכי פחדן בעולם. שותה וודקה, או וודקה, או שותה וודקה, גיבור העולם. כל הוודקה, כל השתייה הזה עושה נזק גדול בעם ישראל, הנוער ש... שמקום להיות, לעשות את בני אדם, מחפשים את הוודקה ואת השתייה הזאת, להרוס להם את החיים. התחילו מלבנון עם סמים, ועכשיו התחילו כיוון לשתות שתייה חריפה. הנוער בין 13-14, כל אחד רוצה להיות גבר, התבגרות כזה, התבגרות, הוא גיבור. שותים, כוס שתיים, הוא גיבור, כאילו שותה נפט, הוא בנזין, לא יודע מה הוא עושה עם זה. נשרף לו הכבד, החיים, בלגן עושים. זה המכה הקשה ביותר בארץ ישראל, יותר מהסמים אפילו. זה יותר גרוע מהסמים, עושים את כל הנוער הטוב, הנקי, מגדלים הורים, מגדלים ילד, בסופו של דבר שותה וודקה ויין, מביר אותי, משתכר להם, ובסוף... נהיה זרות באיזה מקום. לא צבא, לא לימודים, לא שום דבר, לא חיים, לא מקצוע, לא כלום. זה בעיה שמתקן עוד דחוף בעם ישראל. עשית, רוצה להרוס, ערבים, הכל זה להרוס. אז ריבונו של עולם, מה שעושה הקדוש ברוך הוא עכשיו, עושה הכל בשביל טובת עם ישראל. שיאמינו, יאמינו בו, שהקדוש ברוך הוא קיים ונמצא בעולם כולו נמצא. הוא ימשיך לעשות ניסים נפלאות בעם ישראל. בגבול הלבנון, נצאו להיכנס שם 100,000 גבול סוריה לבנון, 100,000 מסוריה. עשו תפילות ביום שבת, בעוד שבת, בכל עם ישראל, בכל בתי כנסת בארץ ישראל. התפללו אנשים באותו שבת, בכל מקום התפללו. ביטלו,
את הגזירה הזאת, אבל הם לא יודעים מה עשו, כי זה לא קרה כלום. אז היו 2,000, 10,000, כמה שהיו שם, 300, 400, 2,000, לא משנה מה שהיו שם. תראו לכם, היה 100,000, בסוריה יש מיליונים, זה לא רק בישראל, יש המון מיליונים של גויים, של סורים. 100,000 מספיק, 1% מספיק. 10%, 5%. 100,000 מטורפים היו בהם לגבול, מה תעשה להם? מי יכול לעצור אותם? כמה תהרוג? תהרוג 100, 200, תהרוג 2,000. תהרוג 10,000, העולם ייכנס בישראל, העולם עשה רעש, עוד היה דבר כזה בעולם. ישראל שוחדת אכזריות, הורגת אנשים בגבולות. נכון שטנק אחד מספיק להרוג את כולם, לא צריך הרבה מכונות ירייה. שני טנקים, עוד מסור. אבל זה לא העניין להרוג, העניין פה לעצור אותם שלא יכנסו לארץ. אז עברו 10, 20, 30, ואם היו נכנסים 100,000 לגדרות, איך תעצור אותם? מה, תהרוג 10,000 אנשים? תהרוג 100, 200,000 שחוטים ברצפה, העולם כולם מסתכל עם לוויינים, מה קורה בישראל? הסגירו את ישראל במקום, מכל הכיוונים הסגירו אותם. זה יכול להתלקח מלחמה מלבנון, סוריה, מצרים, ירדן, איראן, צצות לישראל, העולם מטפך. אנשים ראו את זה? לא ראו. אנשים, בני ישראל, ידעו שיהיה דבר כזה? שיכול לקרות? לא, לא. מה אני משעמם אתכם? אז עשינו לדבר. אם מישהו ישן, עושה להשק לישון. אני גם ככה ישנתי כמה שעות, הרבה פחות מהשעות. אז הקדוש ברוך הוא יציל את עם ישראל מהמטורפים האלה מסוריה, ומכנסים 100,000, לתת להם עכשיו לאכול, ותביא מחליות של משאיות מלאים מים, ותביא להם אוכל, ואוכל חד פעמי, ואוכל לכל מאכלים, מי הולך עוד? אבל יכול להיות מפעלים שמכינים אוכל לחד פעמי, וקופסות ככה, יהיה להם עבודה. או מים, משאיות, או כל מיני קבלנים, יהיה להם עבודה. איך תוציאו אותם עכשיו? חכה עד שהוא מחליט, ועד שהאום יהיה לו ישיבה, ועוד חודשיים, ועד שהאמריקאים יזוזו, יש להם לילה, ויהיה עד שיהיה להם הבוקר, ועד שפה יהיה להם בוקר, ושיהיה להם פה ישראל, ישראל יהיה לילה, ויהיה לילה שמה, ולא, הכל יימשך, ואיך זה אומרים, איך הולך הישיבות? לילה באמריקה הולכים לישון, פה זה משהו שיבה, דוחים אותה למחר. מגיע הבוקר באמריקה, פה כבר ישנים. וככה הסיפור משיך, האום, זה עוד עם החושך, מצד הזמן של ארצות הברית. וחג חכו, ו100,000 אנשים יישארו, תנו להם אוהלים, תנו להם בתים, מקלחות, אוכל, רופאים, קופת חולים, הכל עשו להם שם. מה תגיד, גרש אותם? תגיד ישראל אכזרים? אז הקדוש ברוך הוא מנע את זה בגלל תפילות של עם ישראל, לא בגלל שהוא פוחד מהם, בגלל שהעם ישראל התפללו, לא התפללים. היו עם ישראל רואים את הבעיה הקשה שככה לקרות. זו בעיה קשה מאוד, אנשים לא מבינים את זה. מה, כמה תביא? 100,000 חיילים? כמה, מה זה? צה"ל זה מה זה הצבא ארצות הברית? 100,000 חיילים, תעמיד אותם הכל אחד ואחד? מה, תהרוג אנשים? מה אתה עושה? אנשים לא מבינים את זה. משהו מסתם, יום, 1,000 איש, 2,000 איש. חיות הם לא בני אדם. הם בן אדם, הכוונה הם לא... אכפת להם, מתים, מתים, הוא מעניין אותם. יש להם, מגדלים אותם, שהם קטנים, מישהו ימות בשבילהם. בשמיים מחכים לו שמה, או גן עדן, לא מחכים לו כלום. ישמעו את הכלב, שיאכלו אותו כלבים. אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים כאלה גדולים, ואנשים לא יודעים את זה. לא כולם. רק קצת שכל בראש מבין מה היה יכול לקרות. לא קרה, אין סתם. מטוסים יכולים לעלות בזמן הבעיה של בדלק? 10 מטוסים? זה 5,000 אנשים? מטוסים בדרך, נופלים, מתרסקים. 10,000, 5,000 אנשים, 5,000 משפחות צועקים בארץ ישראל. אז הקדוש ברוך הוא, לא קרה, אז לא קרה, זה לא היה צריך להיות. לא, זה היה צריך להיות, אבל בגלל התפילות, בגלל הקדוש ברוך הוא, התבטלה הגזירה הזאת, אבל אנשים לא יודעים התבטלה, כי לא קרה כלום. לפחות היא נפל מטוס אחד, היא אומרת, יש משהו. לא נפל כלום. לא עלו בכלל מטוסים. זה הנס שבתוך הנס, והגדול שבנסים. לא עלו מטוסים בכלל. למה גילה להם על הדלק? לא יכולנו לגלות להם. אז גם האורי כאן שם באוקיינוס, מטייל, ושם חושבים, יבוא, יסתובב, ילך, יעשה ביקור בחוף הים, ויחזור, יעשה... יסתכל על הבתים, וילך, יסתכל עליהם.
האורקן, הסתכל על הבתים, על האנשים הכי נראים במקסיקו, באזור הזה שם. אז ריבונו של עולם יכול לשנות העתיד מקצה לקצה, כי הוא עושה את העתיד, לא רואה את העתיד, הוא עושה את העתיד. ירצה שדוגמה יהיה הרגש באיטליה, ואיטליה יהיה לה מכה כמו יפן, יהיה, עכשיו יהיה בום מכה, פרק על שתיים, אדמה יפרק את יפן, את איטליה, יש לו בעיה, אין לו בעיה כלום. הכל יכול לעשות, לא חזאים ולא כלום, רק נבין בסיפור ריבונו של עולם, מה עושים את זה? רק נבין אותו. אם אנחנו מבינים אותו, הכל טוב, הכל טוב לכולם. אמונה בקדוש ברוך הוא, זה הכי הטוב ביותר בעולם. אז יש בפרשה שלנו, דובר על אהרן הכהן שבגלל חטא העגל וכל העניין, ודיבור על המנורה, כבר לפרשות לפני זה, בתרומה כבר דיבור על המנורה. ומה מביאים עוד פעם את העניין של המנורה עוד פעם? והנשיאים מקריבים קורבנות, חנוכת המזבח, ושבט לוי ואהרון, לא, מכירים. ואהרון מתעצב, מה לחזור עוד פעם על הפרשה של המנורה עוד פעם, להגיד מה זה המנורה, מה עושה כל המנורה, עוד פעם לחזור עליה, שמעו עוד פעם, מה זה יחזור עוד פעם? שיחזור גם על בראשית ובסוף הדברים. האדם הראשון, מה היה, יחזור עוד פעם. למה זה חוזרים? למה צריכים לחזור על הפעלותך, על המנורה? אהרון הכהן, משה רבנו בא להביא את האור מהעולם, מהעולם העליון, עם לוחות הברית. האור הזה מתפשט בעולם, כמו ששעתו מתפוצץ, עושה קרינה תומה להרוס את העולם. לוחות הברית, שנהיה הבנה נבין, בא להביא אור חיים לעולם, אור הגנוז, אור מהספר התורה יוצא מלוחות הברית, אור בלי סוף, אור, אין דבר כזה בעולם, מזכך את כל העולם. משה משיח, הכל מתגלה, הכל מסתדר, אין בעיה כלום. היה עמד על סיני, פסקה זה עומתם, היום מצרים 210 שנה, הכל מצוין. קרה מה שקרה בעגל, אהרון אלו מהתרה רעה, עשה מה שעשה, קרה מה שקרה, נגע בכל הזהב הזה, נתן לו קדושה וטהרה של אהרון הכהן, וככה נוצר העגל שהוא מדבר והוא זז, האמינו בו הרבה יותר חזק, כי האמינו במשה, אבל משה אמרו בשר ודם מדבר ואוכל כמו אנחנו. אבל זה מתכת של זהב, פתאום מדבר וזז, זה מעל משה רבנו. כי זה ברזל. כשאתה רואה עכשיו, אתה מביא עכשיו בובה, או מכונית, או מטוס, או לא משנה, משהו, בובה, רובוט. פתאום מוחא כפיים ורוקד ומדבר, זה יותר מה, אין דבר כזה. כי זה מתכת. מתכת מדברת ואוכלת ועושה רעש, אז זה מעל משה, משה זה בשר ודם מכולנו. בגלל שהאור נגע בזהב, הוא נתן בו קדושה וטהרה, וככה נוצר הזה, העגל צריך לחיות. יש גם הקרובים, בית המקדש להבדיל אלף הבדלות, גם הם מתכת ואיזה הקרובים. אז העם הערב רע הביא את הזהב וזרק, ונראה מה שהיה. אם הערב רע, אבל הוא לא היה נוגע בזה, לא היה התערבות, היה עושה מעגל מזהב, לא זז לו כלום סתם, ברזל לא היה בו שום חיות. זה בו חיות. אז אהרון הכהן, אז הקדוש ברוך הוא כל כך, אז הם יגידו כולם, מה הקדוש ברוך הוא מעניש את אהרון עוד פעם? יתן לו להקריב, רגע, יקריב קורבן. כל השבטים כן, והוא לא, למה? אז הוא אהרון התעצב, הוא אומר, בגלל שאני, בגלל הרגל שעשיתי. אז הקדוש ברוך הוא, היה לו כוונה אחרת. קודם כל הכוונה שכל פעם הזכירו שאהרון הכהן מה עשה? אין שלה עגל. שהוא 210 שנה מגדל את עם ישראל מצרים כדי ללמוד להם את הלב שבימית, תשבור אותו. הביא להם מתן תורה, הביא להם יכולת, הביא את כל הטוב שבעולם כדי שיהיה עולם של גאולה ויתפתח, יהיה עולם של תרומה אליה. כל התהליך הזה, ואהרון בשנייה ככה קלקל. לא הייתה לו כוון הרע. מי שראה את זה, מה עשה אהרון? אז מה, כל 210 שנה סתם, עבדו קשה בו. אז הפרשה הזאת, אז מראים שאהרון, הקדוש ברוך הוא מה עשה? כולם כן אמרו לו, כולם מסתכלים מה, כל בני ישראל רואים, שבט לוי, לא. אהרון הכהן, מה, הוא לא. מה. אז זה היה דבר כזה שאהרון מדליק את המנורה, שהמנורה היא מדליקה את נשמות עם ישראל. איכשהו הוא קיבה, הכשיך את נשמות עם ישראל. הביא את זרומת הנחש קליפה לבני ישראל בזמן העגל, הוא הכשיך את העניין הרוחני של בני ישראל. אז המנורה מדליקה את נשמות עם ישראל, מאירה אותם את נשמות עם ישראל.
זה העניין של אהרון, אבל אם היה והעגל נשאר לו תמיד שלו, הקריב קורבן, תמיד נשאר לו, כאילו יש לו חוב, והתיקון הזה לא נגמר. דרך כלל, כל אדם יודע, או כל מישהו יודע, אדם גנב, אז תקן, העבר שעשה בו משהו רע, מתקן בו, תקן אותו. דוגמה, עשה עגל, צריך להביא עגל כדי להכיר, כדי לחפר על מה שעשה. אדם שמע יותר מדי לשון הרע, צריך עכשיו לשמוע לשון הרע, מדבר דברים טובים כל הזמן. אדם שיקר, זאת אומרת, באמת, תקן את העבר שלו, את הלשון, את הגוף, את הנשמה. אדם מסתכל דברים לא טובים ליפים, צריך להסתכל עכשיו, להסתכל על ספר תורה, בית הכנסת, פלל, אותיות, תהילים, לקרוא תורה, כי לזכח את הנשמה דרך העיניים, לא, העיניים ייפגעו והשמיים ייפגעו. אדם אחר מהחיים לא טובים, מפסיק עם זה, אחר מהחיים רק שירים וטובים. לתקן את המעובד מה שיש לו בגוף. מידה כנגד מידה, גנב עם הידיים, בסוף הידיים. או יחזיר צדקות, או שיקבץ נדבות בסופו של דבר. אותו יד, תשלם את מה שעשה, הוא גנב, או שיהיה מסכן. זה תיקון העולם הקדוש ברוך הוא, נחליט החלטה כזאת, כל מה שאתה עושה מקבל בחזרה, מידה כנגד מידה. תגנוב יגנבו אותך, תשקר ישקרו עליך, תרמה ירמו אותך, תנף ינפו אותך, תבגוד יבגדו בך, כל מה שתעשה. אם אדם חשב לבגוד, לא משנה בשותף שלו, באיזה מצב, גם הוא יבגוד לו באיזה שם יגידו, הוא לא יעזור לו כלום. יש כאלה הרבה שותפים, גונבים אחד את השני, בסופו של דבר נתפסים. אז שגנבו אותו, והוא לא ידגיש, בסוף הכל יחזור אליו. והגנב שגנב כל הזמן נהנה מהגנבות בסוף, ושלם הכל, ושיקבץ את הכל. זה דרך העולם של ברק, הקדוש ברוך הוא העולם. ואם ההפך אדם עושה חסד ונותן כל הזמן, נותן ונותן ומפסיד ונותן, לא להגזים. אמרו 10%, אז ניתן 50%. לא יודע, מעשר, אמרו, תעשר, עשר, בערך, 10%, מעשר, זה לא בערך, מעשר, 10%. תעשר, לא, לא 30, לא 70, לא 80. אם יש לך עוד בשביל כסף, אין לך מה לעשות את זה, זה העניין שלך. אמרו, עשרה אחוז. האדם צריך לעשות מצוות, לתת כל הזמן, לתת, מה שיכול. לא יתן מה שהוא לא יכול. מה שיכול. אבל יתן למעלה בדיוק מה יכול. יודעים בדיוק מה הוא לא רוצה לעשות, שהוא יכול או לא רוצה. יש שם למעלה מחשב של מלאכים, חושבים על כל אדם ואדם. כמה הוא יכול לתת, מה יכול לתת, רוצה לתת, רוצה לתת. עשה מעשרה, כמה יקבל, עשה בגידה, עשה משהו לא טוב, בגד בחבר, באשתו, לא יעזור לו כלום, הוא ישלם את זה בסוף. לא יעזור לו כלום, הוא יהודי, לא משנה מי זה יהיה. לא יצא אדם בעולם הזה שעשה מעשרה ואמר, ברוך השם, סידרת את הקדוש ברוך הוא ואת העולם הזה. אין דבר כזה. הוא יהיה בגיל, מגיל 50, ישב על כיסא גלגלים, עד 150 יחיה, ותלמד יטפל בו, שיחזיר את כל הרע שעשה אותו, כל הגנבות, כל הניפות, מה שעשה, שטויות, השטויות, הכל יחזיר. הקדוש מטפל בו סנטימטר, סנטימטר, עד 150 מטר להם. ירוקן ממנו את הכל, חי שגמור, יראה שיתרוקן, יתייסר הכל, יחזיר, תקן, עכשיו בוא למעלה גיהנום בינתיים, אני אראה מה לעשות איתך. אם זה גיהנום, לקחת לכף הכל. תבלי מה עשה בעולם? תבלי מה עשה? אז מה שאתה עושה אתה מקבל, לא מפחיד אנשים, לא חס ושלום, זה כתוב, זה בכל מקום, זה לא המצא, זה כתוב בכל. אז אהרון הכהן, נחזור לאהרון הכהן. אהרון הכהן היה צריך להעיר נשמות עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מדליק את המנורה יותר טוב עם כל הקורבנות שבעולם. אתה ברכת כהנים אצלך בידיים, ברכת כהנים בלב, כל דבר רוחני נתן לאהרון. לשחוט זה דבר מעשה, זה דבר להקריב קורבן הכוונה. גם זה רוחני, מחפר על העוונות, אבל זה השאיר לו הקדוש ברוך הוא צריך להבין קצת יותר. השאיר לו את זה הקדוש ברוך הוא בצד, שכל הזמן יזכר שלא תקן את זה. אז כל הזמן אהרון הכהן בא למנורה, בא במרץ. זה בשביל תקן מה שעשיתי, תקן. אם אני אתן לעשות לקרב קורבן כמו כולם, אז הוא אומר, תקנת, זהו, ברוך השם, אתה לי כמו כולם, אז אני כמו כולם. אז אתן לו את המנורה להדליק, אז זה מדליק את המנורה, זה זכות כזה. אז אהרון, ידיק את הנורא ב-100% בכל החשק ברצון שלו. לא בערך, 100% כל הרצון והחשק ברצון להדיק את הנורא. וכל הזמן אז תדיק את הנורא. כל יום שידיק אותה עם חשק ברצון, וכאילו מהיום מדיק אותה מחדש. כאילו מעכשיו ידיק אותה. אז הוא העיר את נשמתם של כל עם ישראל. זה היה העניין של... ואנחנו עושים עוד פעם עוד פירושים, עוד פירושים לזה, אבל עוד פירושים כדי להזכיר
לעם ישראל, שאהרון הכהן, מה שעשה ומה שעשה, וגרם נזק גדול. עוד הפעם נזכיר את זה, ועוד פעם נגרם נורא, ועוד פעם כל העניין, ועוד פעם כל... כדי להזכיר את העניין שאנשים הבינו כמה זה היה כואב לקדוש ברוך הוא. למרות שאהרון נתן לו מטרה טובה, לא היה לו מטרה רעה בכלל. אז הוא מזכר, המנורה נדקת, וכל נשמות עם ישראל בתוך המנורה תלויים, מנורה למעלה, מנורה למטה, ומתחברים ביניהם, יש מנורה של עם ישראל למעלה, פה ביבשה, פה כלפי מעלה, ולמעלה היה הפך בדיוק, מול המנורה פה ככה בדיוק. זה לא שמגיע ככה, האור מסתובב ככה. מנורה למעלה כלפי פה ככה. שורש מול השורש. מול זה וככה מתארים את נשמות עם ישראל. ובפרשה יש גם עם ישראל, הם מתלוננים, הרבה ניסיונות עבור, הרבה ניסיונות מתלוננים למה אוכל ככה ולמה מים ככה ולמה הם הולכים במדבר ולא יודעים שום עיר ושום עצים ומדבר, דברים פה, אבק פה, חולות פה ואותו העניין כבר 40 שנה אותו קבוע, רבי מסלו שהוא עדור לכם אתם בתוך בית 40 שנה בתוך בית 40 שנה אז היו המשפחות ביני, אבל כי כמו לא היה חושים לעצמם, לא היו הולכים לטייל ברחובות כלום, היו סגורים, התייאשו. והם רצו, חלק מהם רצו לכפור בקדוש ברוך הוא, חיפשו את הקדוש ברוך הוא. מתלוננים, מתלוננים, ראש גוש בבורא העולם, לא טוב להם, האוכל לא טוב להם, השינה לא טוב להם, לא היה להם מזונים, לקחת מזונים איתם, לא היה מזונים מזונות כמו עכשיו המנח, מה ישים על הגב של המנח? כל אחד ישים על הגב של המנח, ויקח איתו חדר שינה קומפלט. מעצה קומפלט, מה היה היום? ישנים באצבע. אולי ישנים בכלל גם. מה היה קורה איתם? מה זה? לא היה מזוהים בזמנו. בזמנו לא היה מזוהים. עכשיו אולי יש מציאות, המציאו את המזוהים. פעם לא היה מזוהים. היה כל מיני קש, או מחצלות, או כל מיני דברים של עוז ועל החיים. ישנים על האצבע. שם האצבע הייתה ישרה. אז היו נחים. נחים קצת, קיים קצת, היה אנשי גאולה. לא היה להם נפש הבאמת כל כך מפריע להם. כי לא אוכלים לו בשר, לא כלום. אכלו גם בשר, המים והמים, זה הויטמינים. אז הם לא יכולים, אז כל התהליך הזה עצבן אותם. ויהיה להם כל טוב שבעולם, ולא רצו, אז איתו נתלוננו, מעוננים, תלוננים, כופרים, צועקים, למה אוכל ככה, ולמה דרך, ולמה דרך, למה שרים, ולמה זה ככה, ויש כאלה עליהם עניין של כפור בקדוש ברוך הוא, שיהיה את מיהם שעזוב אותם. הוא עושה להם טוב ומחזירים לו להם, בגלל זה הקדוש ברוך הוא לא אוהב, שבני אדם ממרמרים. כל אדם שממרמר ומתלונן, יחזור אליו, פי מאה. יגיד, נמאסתי מזה, כל מה שיעשה ככה ויעשה ככה ויזלזל, יחזור אליו. זה משהו מדהים. יש מלאכים, חכים לך שתעשה ככה. אתה עושה מישהו, מי הוא בכלל? הוא בכלל. עשר המלאכים, עושה לך, מי אתה בכלל? אבל בשלבים שלהם בדיוק, מה שהם רוצים, לא מה שאתה רוצה. עוד חודש אתה הולך לאיזה מקום, יבוא מישהו יגיד לך, מי אתה בכלל? איזה פגע בכלל כולם. במקום אחר, עשה, אני פה, מי יכול עליי? יבואו לך יתוש באוזן, אתה תשען חודשיים בית החולים, מי אני בכלל, אני כלום, אני בסוף עושה. יביאו אותך, הקדוש פה להגיד, אני אבא שבשם, אני כלום. יתוש אותו טוב בן אדם, תגיד. הקדוש פה לא מתעסקים איתו עם הגאווה, אתה כלום, בן אדם, בשר ודם, מה אתה רוצה לעשות? תהיה בן אדם טוב, פלא לבורא עולם, תהיה בשקט, תהיה בשקט. האדם שמתלונן, יש עוד ממורמר, ואוף, אוף, אוף, כל מה מהם שעושה אותו, יחזר אליו. עם ריבית דריבית, בנק עולמי. בנק כפור, סליחה, בנק שחור. יש בנק כפור עכשיו, אתם יודעים מה זה בנק כפור? מישהו אמר לי שהוא עשה הלוואי בנק כפור, הוא משלם כבר ריבית דריבית דריבית דריבית, בסוף שרפו לו את החנות. שילם כל החובות שלו, שרפו לו את החנות. אז אסור ליהודים לקחת מבנק אפור. כן, מבנק הפועלים, בנק דיסקונט, יש בניין, יש פקידים, יש להם היתר לריבית, יש להם תעודה של כשרות של הבנק. לוקחים כסף במקומות אחרים, הם לוקחים, עושים בלגן. אז הם מחזירים את ה-100,000 שקל שלקחו, ואחר כך יש את הראש, הראש שלהם. יש בררן, בורר, עושה להם חשבון, שילם את החוב, תודה רבה לכם, ואחר כך יש דרגה שנייה של אחרים שיבואו מהתיאבון, באים אליו, ואנחנו גם מגיע לנו, ואחר כך יש עוד דרגה אחרת, גם מגיע לנו, אנחנו מגיע לדרגה הכי שפלה ביותר, אז הולכים לו, תבואו כתב, ואז הולכים לו את החנות,
והם לא נתראה מה שמגיע להם. זאת אומרת, יש פה 10 קבוצות, מגיע לכולם 100,000 שקל, נתן 1,000,000 שקל. אז בכל זאת אנשים עושים טעויות, אצלם מבלבל להם את הראש, והולכים לשוק האפור. זה... לכו לבנק, יש לו הרבה חובות, עושה הלוואה אחת על כל החובות. הביא ערבים, בית, שבת, עושה מה שלוקח הלוואה, יש לו 100,000 שקל מינוס, 40, 30, 50, לא יודע איך כל פעם בלגן, בלגן. הולך לבנק, יושב עם מנהל הבנק, מנהל הבנק יעזור לי מאוד, דבר אותו רק אמת, אספר לו סיפורים. אין לך אונייה לא בים התיכון ולא בים השחר ובים המלח. תגידו, מה יש לך בדיוק? אין לי כסף, אין לי כלום, אני בקושי חי, אני רוצה הלוואה, תעזור לי לשלם את החובות שלי. הוא ישמח מאוד לעזור לך. למה זה מלמעלה הקדוש ברוך הוא עוזר ולא שיעזור לך? ספר לו סיפורים, מלאך טוב, לא ירד, לא עוזר לך. כי הוא אומר, זה שמשקר, משקר, אני אעזור לשקרן. בגלל זה אנשים מאבינו מקבלים עזרה מהבנק ומסתבכים מהבנק. דבר רק עם אלה. זה מה שיש לי, וזה מה המצב, ואני בצרות וחובות. אין לי לא אונייה ולא רכבת ולא מפעל של יהלומים ביפן ולא היה תקופה שהאולם, כל אחד מדבר איתו ונפילה, אנשים נופלים הבורסה נפלה, אחר כך כל הכסף כל אחד פרט על הבורסה הבורסה נפלה, אחר כך כל הכסף כולם תפסו שיטה כזאת, אז כולם העשירים לא צריכים לראות את החליבה של הכבוד יש שם הכבוד שלהם הבורסה נפלה ונשאו בלי כסף זאת אומרת, משאו עשירים, אבל בלי כסף העיקר הבורסה נפלה. על הנייר, כן. גם הכסף שאתה יש לך בבנק זה על הנייר. אתה יודע איפה נמצא מה? שנייה, מחשב מעביר מיליון שקל, מיליון שקל במחשב, אתה לא יודע את הכסף. זה מיליון שקל. אבל אתה לא יודע את הכסף. אז זה אנשים, מה קרה לך? הבורסה, המניות נפלו, זה המניות נפלה למניה. כל אחד תפס טרמפ על המניות האלה. כולם. אולי יש כאלה לא. אז הקדוש ברוך הוא עושה מה שעושה הקדוש ברוך הוא כדי שנבין, נבין מה רוצים איתנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא משיח לעולם, לתקן את העולם. הקדוש ברוך הוא ממשלת ישראל מסכנים ועוד ממשלות אחרות בעולם לא מתפקדות, אין להם כוח. כוח הרוחני שם נגמר, אין להם כוחות. אין כוח בעולם, הכל העולם מסובך. העולם כולו טוב ובואו. מי שמע לי פיל בהודו, ברח מהכלוב, הרג את האלילים של, הרג את הפרות של בהודו. עובדים, הפרות זה אליל שלהם, פיל הרג אותם. הרג שתיים, שלושה, ורץ בגישים, הרג אנשים. הכל נהיה מסובך, הכל נהיה כמו לפני זמן של נוע, אבל בסגנון אחר. הכל מסובך, הכל מסובך. בורא עולם אומר לעם ישראל, תראו מה אני עושה. יש סוריה, יש טילים, מאז הפלסטינים לקחו אותם, יש להם מלא טילים. מאות טילים. לא הטילים עם הצינור, עושים צינור, מרתחים אותו ומחמידים אותו באוויר, פצצה כמו של רימון. טילים אכזריים יש להם. מחכים עכשיו בהמתנה. מואב ומדינה עשו שלום. עזה שמה, זה החמאס, זה החמצן, זה הממסים. עשו שלום ביניהם. המומן הרי כל הזמן, וסייענו בזה, לא, עושים שלום. מחכים, מה ילד יום, מה יקרה? סוריה בכוננות, לבנון בכוננות, פלסטינאים בעזה בכוננות, איראן בכוננות. איראן עומד לוחצים אותה, עוד צד יותר לוחצים אותה. היא יכולה להגיד, פלישתים הלך השמשון, מה שיהיה שמשון, יהיה לכם הפלישתים. ימות הפלישתים. גם הם מאיראן, הם ידעו שלחץ יש להם לחץ. מי מפריע להם בעולם ישראל? למה איראן עושה בעיות? מזרח התיכון. מה מזרח התיכון? מה למצרים? מצרים עם איראן, סוריה עם איראן, כולם עם איראן. מי אומר איראן? ישראל. בגלל ישראל עושים לחייב את איראן. אז היא תתחיל להפריע, לא תפריע, חרבן טוב בליבם, אבל התוכניות שלהם להפריע למי שמפריעה להם. זה הם צודקים. מי מפריע לאיראן? זה ישראל. מי מפריע? מי גמר עיראק? ישראל. האמריקאים פה עם האוניות שלהם, כי האוניות שלהם יש להם הרבה פצצות, אלפים, עשרות אלפים פצצות באונייה. כדי להוציא את הפצצות האלה הישנות מהאונייה, צריך המון השקעה מיליארדים, ובלגן גדול. מה עשו האמריקאים? הם רוקנו את כל הפצצות שלהם על איראק. ניקו את כל האונייה של המוצאות מטוסים, החליפו מטוסים, החליפו פצצות, ניקו את הכל. עכשיו העמיסו אותה, מאותו זמן של איראק, עמוסה פצצות חדשות,
בשנת 2010, 2011. הבנתם? מה עושים? מה עושים לנוצות האלה, הישנות? רק לפרק אותם, צריך איזה 10 מיליארד דולר לפרק אותם, נוצא אותם מהמטור. מה עשו איתם? חומר נפץ. פטרו מהם על עיראק. שחרר אותם על עיראק. ואחר כולכים לכסף של קופת העולם, תביאו כסף, כמה דינים שאנחנו. קופה אמריקאים תרקן, אנחנו כסף. לוקחים כנדולן, כן, אמריקאים טובים מאוד, מנעו אסון עולמי, פירקו את עיראק, טוב מאוד. עכשיו הם רוצים לפרק את פרס. אז פרס היא בעיה, ישראל מפריע להם, מי מפריע אמריקאים? נחפת להם בכלל. ישראל מפריע להם. ואמריקאים מחפשים את בן לאדן עוד, יש לנו עוד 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 מאה עכשיו. מחפשים אותו בדימן. מת להם אחד, והוא בן אדם, הוא בעצמו מת. אולי אח שלו, אולי הכפיל שלו זה. סרדם חוזס שהגיע אותם, מילים ארבעה כפילים. הרגו אחד, בא להם עוד אחד, רק שגרו אותו כפילים. התחפשו כל הזמן, רק שמושלו את השיער בראש. אם זהו או לא זהו, התחפשו את השיער. שם שפם, שם הרי, ושם הכל בתוך הרגוש שלו. אז הקדוש ברוך הוא, אז עושה הקדוש ברוך הוא ככה, איראן, יש להם טילים 2,000 קילומטר מרחק. טילים מחזירים, כימיים. זה לא רק שלח סתם צצות באוויר. סדאם זה עשה רעש יותר מה שהוא, אז סדאם עשה רעש זה הקדוש ברוך הוא עשה רעש. כדי להחזיר את היהודים בתשובה, כולם סרטים בבתים שלהם, דבק דבק, המפעל העובד של דבק, הכל סרטים, מה זה העבודה הזו, כולם מחים, מחבקים, אהבה ושלום שכנים, הכל, קח את העבודה שלי, קח כסף, אתה צריך, העיקר לחיות. זה רק כמה פצצות שהגיע את כל מדינת ישראל, חזרו בתשובה, המון יהודים חזרו בתשובה. לא עשה כלום. אבל לא היה שליח השם, יש פרעה שליח גם כי הוא שליח גם מקום אחר. גם ערפאת היה שליח, אבל הוא בא אדמה עכשיו. שליח עשה את העבודה שלו. אמרו לו כמה שם נחיות שעשה את העבודה שלו. אז גם נחש שליח של הקדוש ברוך הוא. גם הוא עוד שליחות. גם נחש, גם... כל דבר, שליח, מה זה שליח? שליח אמר לקדוש ברוך הוא תעשה ככה וככה, שם מלאך בתוך הנחש הזה, הולך הנחש, אבל זה אנשים. שם מלאך בתוך סדאם חוסיין, עשית הנושא בתשובה. אם יגיד להם, הקדוש ברוך הוא יבוא, הרבנים ידברו, לחזור בתשובה, לחזור בתשובה, יגיד להם, מתי, תיקח הביתה, תחזור אותם בשוב. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא להם מישהו במרחק, סדאם חוסיין, שלח טילים, שם מלאך בתוך הגוף שלו, והמלאך אותו נורא אותי כולם, וטילים באים לארץ ישראל, וחוזרים בתשובה, כמו מיליון הרבנים שמדברים. אבל אף אחד מספיק יכול לחזור בתשובה את כל עם ישראל, רק שידברו. לא מדברים, לא הזמן, הכיסא טוב. אז הקדוש ברוך הוא אמר מה לא עוזרים פה, נלך לסדאם, תשלח טילים, סדאם. סדאם שולח טילים, כאילו כימיים, היה בהם גם כימיים, ולא קרה כלום. הוא שלח גם לפרס, נלחם פרס כימיים, וגם שלחו להם גם עם כימיים, גם הוא שלח עם כימיים, יש לו כימיים. היה לו, שלח, לא מצאו אותם. לא, בדקו בדיקות, לא מצאו כלום. אמרו טיל רגיל. בינתיים בארץ ישראל חזו המון בתשובה. אז הקדוש ברוך הוא, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, אני לא סומך על הרבנים האלה. שיבריאים, שיהיה להם ברכה והצלחה. לא סומך, אני מדבר. הם אומרים, לא הגיע הזמן להחזיר בתשובה. מחזיר בני אדם בתשובה, 2-3 ביום. מה זה תשובה? שיהיה בני אדם, שיהיה אחדות בעם ישראל, שהוא אהבה בעם ישראל, שיהיה שלום בעם ישראל. מה זה הרב בישראל? עשו שלום בית, לאחד את האנשים שיבואו לטקס בליל. לעזור לבני אדם, לעזור בטוב, להביא כספים, להביא גמחים, לעזור לאנשים שנזקקות. זה הרב בישראל, הקהילה, מתפלל, מאחד אותם, שיהיו יהודים נקיים וטובים, לעזור להם, זה העבודה שלו. העבודה שלו זה לא משהו אחר, זה העבודה שלו. אז היה הקדוש ברוך הוא, תשתמש עם סיעת אדם חוסן, היה הרב הראשי של העולם כולו. אז הם שני קרניים ככה. שלא יגידו שאני אומר שהוא רב, אבל יצאו חומר צאתו מהקבע, עשו אותו יליד. אז הוא עשית את המסבת שוב, מה עשה פרעה פחות ממנו, גם פרעה. רץ אחרי עם ישראל, התקרב אליהם, הקרב אותם מהקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה. עם ישראל לא יצא להאמין בקדוש ברוך הוא, עשה 10 מכות. וכל מכה 100 ניסים, ועשה לו דברים הכי גדולים בעולם, בעיניים ראו. לא האמינו בהשם, לא במשה, לא כלום, רק צעקות כל היום ובלאגן. הגיעו על ים סוף, בזכות פרעה עשו את התשובה. פרעה רדף אחריהם, לקח את כל ה-600 רכב שלו וכל הנגמשים, הטנקים שלו, לרדוף אחריהם, אחרי עם ישראל.
כולם ראו מים פה ושם צועקים וחיצים וכל הבלגן, ירימו את הראש הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, צעקו אליו. הקדוש ברוך הוא, איזה כיף זה, איך מאמינים בי עכשיו, ברוך השם. אתם יודעים, למשל, הייתי מוצא את זה במכה הראשונה, לים סוף נגמר הסיפור. אז הוא נתן 10 מכות, אמר, כל מכה עולה עכשיו ימינו בי, עולה עכשיו ימינו בי. לא ימינו בו. עד קריאת ים סוף ימינו בו. מכת בכורות גם לא ימינו בו. זה חושך וזה אור לימינו בו. ימינו בו, כאילו, עזוב, עזוב אותה, תן לנו לישון. תן לנו לפות אותו משהו, תן לנו. עד לפעל תפרי לנו בחומר. עד קריאת ים סוף, ימינו בקדוש ברוך הוא. כי המים פה ירוג אותם. ומצרים אחריהם, ואין איפה לברוח. כל היה בלגן, מיליונים היו בו. מיליונים בבלגן. ירימו את העיניים מהקדוש ברוך הוא, שמח הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, סוף סוף. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם. סוף סוף. הם מאמינים בי, סוף סוף. תלך להם את המים. משה, מה אתה מתפלל? תעזוב, אני מאמינים, תעזוב, תסכים להתפלל, כולם מאמינים, ברוך השם. תלך להם את המים, תלך, תדבר, במקום דיבורים, תן, תעשה מעשה. ככה בדיוק אני אומר לכם. וככה פתח להם את המים, ועברו. כל פעם שמאמינים, המים זז אחורה, וככה עברו. זה לא פתאום באו 12 שבטים מול המים, והשביל עד הסוף. הם הלכו מטר קדימה, המים זז אחורה. עוד מטר, עוד זז אחורה. לפי למדו את הפטנט, הם הולכים והמים זזים. יהיה להם אמונה הרבה יותר חזקה. מה, הם מתקדמים, מאמינים בקדוש ברוך הוא והמים בורחים. לא לצדדים, אחורה. זה שולי הצדדים, וזה 12 שבילים. ואיך זה 12 שבטים? איך לעשות שם במרחב של קילומטר מים להזיז אותם עוברים? כולם חופשי? לא, כל שבט. הקדוש ברוך הוא עובד יפה, מסודר, יפה מאוד עובד. 12 שבטים, כל שבט במקום שלו, בדרך שלו, בדגל שלו, באופן שלו, בכל אחד הפרטים שלו. וקירות ביניהם של קרע, ורואים אחד את השני דרך קרע. כמו זכוכית, כמו מזכוכית שרואים, זכוכית, זכוכית, זה היה כמו זכוכית. ולמעלה מלמעלה היה דוגמה מטר שלוש מטר רוחב והמים נשאר למעלה, לא נשפכו לצדדים. היה קרע עד שהלכו ברצפה ולמעלה המים נשאר שלוש מטר רוחב, כמה שהמים נשאר. לא הקפיא את המים עד למעלה. הקפיא רק למטה שלא יפול להם בצדדים. והיו העוברים היה להם כמו מזגן כזה. המים היה כמו מזגן, רוח טובה ובלחץ. אלה מזוג, גם משם אפשר ללמוד שהיה מזגן מהמים מהקרח שהיה, עבוד בין הקרח, היה אוויר קר כזה, ולמדו משם עשו את המזגן, היה מזגן, זה משהו דומה לזה. אני לא מזגניסט, אבל אני מבין קצת מה זה הקור והקרח מה עושה. באילת למשל היה תקופה שהיה להם, לא מזגן, היה משהו כזה מעיף אוויר ומים. מצנן. זה גם שם בזמנו. והיו צמחים, והיו להם פירות, והיו להם הכל, והיה להם, והיה להם, והיה מה שיפק, אפילו היה דבר כזה כמו הקברים ודגים בתוך הקרח הזה היה. קטנים, לא גדולים. גדולים יכול לברוח מהקרח, יצא החוצה, נכנס בהם. מה? רוצים לישון? מה, רוצים לאכול? חייבתי אתכם, אני אקצר. אז ריבונו שלנו. אז ריבונו של עולם, כל מה שדיברנו עכשיו זה הכל בדיוק מדויק 100%. ריבונו של עולם רוצה שעם ישראל יבין מה שעושה בעולם כולו. הקדוש ברוך הוא רוצה תפילה של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים יתקנו את המידות שלהם, יתקנו את 10 הדיברות, לכבד את ההורים, לכבד את ההורים כמו שצריך, לא לגנוב ללמוד את ההורים גם שהם בגיל 112, לא ללמוד אותם. יש לך עוד יום אחד שהוא חי, עשה לו רמות אחת, כל מה שעשית עליך הכל. רימית אותו ביום ה-110 שלו לחיות, ביום האחרון אמר, אוף, נמאס לך ממנו, כל מה שעשית עליך הכל, שתדעו לכם. כיבוד הורים, הילדים שלך גם יכבדו אותך. זה הליכות ימים, זה פרנסה, וזה חיים, וזה כל הטוב שבעולם. ככה ציווה הקדוש ברוך הוא. שמירת שבת, לא לגנוב, לא לחמוד, לא לצורך, לא לשותף בכלום. לך בדרך הישרה והטובה. ריבונו שלנו נותן לך כל מה שמבקש מהיהודים שהוא בחר אותם. ההבדל בינינו, בזה נסיים, היהודים יש להם נשמה. אפשר לומר גם כן אז כל הגויים, מי האבא שלנו? אברהם אבינו, יצחק ויעקב. מי האבא של ישמעאל ועשיו? גם כן, אברהם יצחק. אברהם לא אבא של ישמעאל, עשיו זה אבא שלו יצחק. אז מה ההבדל ביניהם לבינינו? ההבדל בינינו ככה שהעם ישראל קיבל את התורה,
והם לא רצו לקבל. אבל הגוף שלהם זה מאברהם ויצחק. אבל הנשמה והרוח שאין להם זה מהקדוש ברוך הוא, שקיבלו את התורה, קיבלו. הם יכולים לחוזר בתשובה, הכוונה מתגייר, אדוני היהודי, אצל הגויים, הם חוזרים בתשובה שלהם, הם חיים, הם מקבלים עולם משלהם, לא גן עדן, לא יש ישראל. ההבדל ביניהם, למה אני מדבר על זה? אני יש לגיור של להבין, ואני מסיים את זה, צריך להקשיב טוב ואני מסיים עם זה. העניין ככה, שהבחור מביא את העצמות של הבלד של העובר. הבחורה מביאה את הבשר, את הנפש. אם הבחור יהודי והבחורה גויה, הילד גוי. למה העצמות לא מושכים נשמה ורוח משמיים? הבשר הנפש מושכת נפש של נפש, נפש לרוח ולרוח הנשמה. היהודי, הבחורה יהודיה והוא גוי, הגוי מביא עצמות, אבל הבחורה מביאה נפש דם, דם יהודי. נפש יהודיה מביאה רוח, קדושה ונשמה, והבעל גוי. זאת אומרת, העצם של הבן אדם, העצמות, שאנחנו עומדים על העצמות, בעצם העצמות האלה אין להם שום ערך, כלום לפעולה של נשמה. הנשמה מתחבר את העצמות, מתחבר את הנפש של הבן אדם. אם הבן אדם הבעל הוא גוי, והאישה יהודיה, האישה מביאה נקרא יהודי. למה? הוא מקבל נשמה ורוח, כי הבשר שהוא מקבל לתינוק מהאישה היהודיה. ואם היהודי הוא יהודי, הבחור יהודי והבחורה גויה, הוא נותן רק עצמות בתוך הגוף, בתוך העובר, אבל הבשר זה מהגויה. ואם הבשר מהגויה, הנפש מהגויה, הוא לא יכול למשוך נשמה ורוח קדושה. שנבין בדיוק מה זה, איך זה עובד העולם. כשאדם מתגייר, עושה גיור כמו שצריך, אחר כך הזמן, עושה גיור כמו שצריך, מתגייר. בין הבחורה מתגיירת, זה מקבל נשמה ורוח קדושה לנפש שלה, והבחורה מתגיירת מקבל גם כן, וככה נוצאים יהודים. מאיפה באים שידים של יהודים יהודיים? מאיפה באים שידים האלה? מאיפה באים? שהם נגד עם ישראל, מערובייה כזאת. גוי הם יהודייה, ויהודייה הם גוי, וגוי הם יהודייה הם גוי. זה הבלגן ההתבוללות, שזה מרגיש את הקדוש ברוך הוא מאוד, כל ההתבוללות הזאת. כל ההתבוללות עושים דברים קשים על ההתבוללות. האדם צריך להבין שהוא יהודי, יהודי זה משהו אחר. הבדל בינינו לבין הבהמות, זה הנשמה ורוח, זה ההבדל היחידי. אז היהודי יגיד, מה ההבדל בין הבחור הזה לזה? תראה, האנגלי הזה יפה, יש לו גבות יפות, עיניים כחולות, חליפה יפה, מכונת פאר, יש לו בית, עשיר, מה? אוכל כמו יהודי בדיוק. יושב כמו יהודי בדיוק, שילדים כמו יהודי, מה ההבדל ביניהם? גם כופי מגלחות, כמו גם כן נראה בן אדם. כותו דבר, עשו לשיפוצים בפנים קוסמטיקה, וישפצו אותו במשך דור, דור שניים, יוציאו כוף כמו בן אדם. איך שממציאים עכשיו כל מיני פירות וירקות, כל מיני פטנטים של ירקות ופירות, יכולים גם לקחת קופים, לסדר אותם יפה, ולשים אותם בני אדם. לא יהיו בני אדם. סדר להם. עשו להם חומרים מיוחדים שהדור הבא שיגדלו בשערות, דור הבא שיגדלו, איך זה מסכל בראש. מי יודע? כמו שזה מירקות, יש להם גם חיות. יצא לך גם זברה בין חמור וסוס, זה זברה. אז יש כל מיני דברים שזזים, שונים כאלה. אז ריבונו של עולם, מה רוצה? שיש התבוללות בעולם? תפסיקו יהודים לעשות בלאגן, אתם מייצרים את הנשמה הקדושה, שמים אותם במקום של בהמה בוץ. למה זה טוב? מה גויה? מה זמן? מה זה משנה? סתם, איזה דבר? מה ההבדל? האהבה של בני אדם יהודים זה בנשמה, האהבה של יהודים זה נשמה מול נשמה מתאהבים. לא בגוף. לגויים אין להם נשמה, אין להם כלום. זה מה שיש להם גוף, זה הגוף שיש להם, זה הכל. היהודים יש לו נשמה לנשמה, הוא גם מתאהב בזוג שלו. זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא. בזמן שלנו עכשיו, אני מסיים עם זה, בזמן שלנו עכשיו, זמן של גאולה של עם ישראל, וצריכים כל הרבנים בארץ ישראל, בלי יוצא מן הכלל, להתאחד ולהתלכד. ריבונו של עולם אומר, אין זמן. הקדוש ברוך הוא רומז לעולם כולו שאין זמן, לפי מה שקורה בעולם. זה רמזים של הקדוש ברוך הוא שאין זמן, שחורבן העולם, אחותו ובוא בכל העולם. צריכים להבין לאנשים, להתעורר לחיים, להבין מה שקורה בעולם כולו. להבין שיש השגחה של בורא עולם,
והקדוש אומר לעם ישראל, ברמזים שנותן, אין זמן עם ישראל. להתלכד, לחזור בתשובה, להתלכד את עצמכם, לאהוב זה את זה, להתאחד, שלום בית, לגדל לדים בדרך הטובה, לא כעסים, לא מתלהם, לא עצבים, לא לקלל אף אחד. כי אתה לא יודע מי יהודי, מי לא יהודי בדיוק. יש כאלה לא יהודים, ומקרה מי יהודים. הוא יהודי, אבל יש כאלה לא יהודים. הוא מרגיש שהוא לא יהודי, הוא יודע בדיוק שהוא לא יהודי. כל יהודי שהוא לא יהודי, הוא מרגיש, הוא יודע. הוא יודע ב-100% שהוא לא יהודי. הוא יודע ב-100% שהוא שדין יהודים, הוא היה רב. הוא יודעים, כל הילדים, כולם ב-100%. מי שלא יודע שהוא יהודי או לא יהודי, הוא יהודי. אם הוא לא יודע משהו אחר, אז הוא יהודי. אז בורא העולם רוצה לתקן את העולם. העולם הולך להיחרב, העולם הגיע לסוף, מיליארדים של אנשים בעולם. העולם בכלכלה באמריקה, דיברנו, בשבוע דיברו, לא היה דבר כזה, 3 שנים שהכלכלה של אמריקה והדולר ירדו במצב כזה. לפני בשבועות אמרו את זה, שמע חדשות, סיפרו לי. אז יש את הרוחות באמריקה, אמריקה מתפרקת, פה מתפרק, העולם כולו מזדעזע, ואנשים מאוד, יש כאלה בפחד, יש כאלה כאילו... וזה ילך מתקדם מיום ליום יותר כדר קשה. אז עם ישראל צריך להתאחד, יהודים להתפלל, לבוא לבית הכנסת, האישה יש הכוח לשלוח בעלה להתפלל לבית הכנסת. מה יש? מה אתה עושה? גונה, מרמה? מה הבעיה להתפלל יהודי? יהודי, הגויים שהם מנזרים וכל מיני ארמונות שלהם מתפלים כל היום. אז מה יהודי לא מעל? מה עשה יהודי? הוא תייר? מה, ג'יפ? בסך הכל עם הג'יפ? אז כל מי שג'יפ הזה הוא העשיר של העולם? הוא לוקח את אשתו את הילדים מהג'יפ בשבת. עושה להם כל השבוע עסוק, עד עם שישי שבת הוא נח מהג'יפ. מסתובב איתם, 4 ילדים ישנים מאחורה, אשתו יושבת בצד, מדבר עם הרדיו. כל הדרך חוזר לבד, עושה להם סיום, עושה להם שיחות בראש, ישנו כל היום לשנות מחרת. למה? זה שבת. ניסע ביום רגיל, לא יקרה להם, ישמחו כל היום. שיהיה לו אפילו ג'יפים, זה לא משנה מהג'יפ. העניין שהם עושים טיול ג'יפים בערים. בסוף יש לה בעל לבד נוסע, יקרא להתייגע לאוטו שלו, כל השבוע לא רד, הוא נוסע עם האוטו, נוסע, חוזר הביתה. עשה סיבוב לעצמו בעצם. כאילו לא היה את המשפחה כל השבוע. אם אתה שומר שבת, יושב שולחן שבת, אשתך פה, ילדים פה, אתה תראה אותם כל השבת, עיניים מול עיניים, פי מיליון מקום מסתובב ברחובות. כל השבוע אתה לא רואה אותם. יש לך שבת, לראות אותם, שבוע שבת. אז הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו סימנים גדולים מאוד לעולם כולם, לעם ישראל, שיבינו שקרובה הגאולה, זה קרובה הגאולה, וזה מוקלט, ושומעים כולם, ואני עובר מקום במקום, ואומר, אתמול הייתי בטירת כרמל, שיום שני הייתי ברמת גן, רמת גן שם האנשים, לא רמת גן, תל אביב, רחוב, איזה רחוב? רמת אביב. לא, לא, רחוב, רחוב, דלת, אתה יודע מה? למד. למד? למד. גים, לא משנה. בתל אביב. שם אנשים לא מבינים מנגד מי עושים הרבה בתשובה, זה משהו יפה לראות אותם עושה משיח, צועקים מה זה זה? אנשים עושים בתשובה צועקים, הקדוש ברוך הוא תביא משיח זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא מה רוצה הקדוש ברוך הוא? שעשו עסקים? שעשו אבל לא לשכוח אותם אז עכשיו זמן כזה וזה הולך להיות יותר קשה בעולם והולך להיות יותר אדמה שבוע הבא דברים קשים, עוד רוחות, עוד אדמה, עוד שיטפונות קשים, עוד הרי געש, ועוד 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 התפשט. יפן נהייתה נכה, 70% נכות יש לה, נתנו לה מכה, סתירה מכל הכיוונים, כל הגאווה שלה נהייתה, כלום. דק בתוך הקווריום, נגמר הסיפור. אין כלום ביפן. עכשיו להזמין מכונית מיפן זה לוקח הרבה זמן. עברו לאירופה עכשיו. השאלה הם בכלל דהיים מיפן, מותקים אותם, אבל יש בהם, איך קוראים לזה? קרינה. קרינה. פחדים מהמכונית עכשיו. אז זה הקדוש ברוך הוא עושה הכל, כדי להגיד אם אני פה. לכו לקדוש ברוך הוא, לכו לקדוש ברוך הוא בעולם. יש גאולה, יש משיח, הכל עוד אותו, הכל יוצא. ביחד עם זה, כל המושחתים, כל הגנבים, כל המשחדים, וכל האנשים לא בסדר, התגלו כולם. הכל התגלה אחד אחרי השני, כולם התגלו, מאלף עד תיו, כולם התגלו, בעם ישראל, בעולם כולו, הכל התגלה. כולם, הרוע יצא מהעולם. ומגביר את זה, הקדוש ברוך הוא כולל מגביר, עוד יותר מגביר, יחד עם תנאי הטבע, ויחד עם הגילויים, ויחד עם השנאה ליהודים שתהיה באמריקה ובאירופה. שנאה קשה מאוד עושה, שגרשו את היהודים מאמריקה לפה. יגרע אותם מפה, יגרש אותם גם משם, יביא אותם לפה.
ויביא את כולם. ועד שנסגור, וכל פעם אני שומע מישהו שולח פקס, יקל לי זמן לסגור את העסק של השנתיים, אמרתי לו, תעזוב את העסק העובד, תבוא לישראל, תגור בארץ, תעזוב את העסק שיעבוד איך שהוא רוצה. אתה תפסיד הכל, הכל ילך לך, לא לך כלום, אין לך יהודים בחוץ לארץ שגרים בכל העולם כולו בחוץ לארץ, אין להם ברכה בידיים, נגמר הכל, יבואו לארץ ישראל, יגורו פה, יהיה להם ברכה שמה. אם הוא לא רוצה לעזוב את העסק, אם הוא לא רוצה לעזוב את העסק, שישאיר את העסק שם, יגור בארץ ישראל ובאשתו ובילדיו, מדי פעם יישא שבועיים, שלוש ימים, יחזור ויבוא, טיסות, לא יקראו לו כלום. לא רוצה לשמוע בכל הקדוש ברוך הוא שיהיה שמה בעסק וכסף וחומר, יפרק אותו לרסיסים, תקור, יש לו כלום. הוא שיהיה שמה אפס, בלי כלום, יבוא עם תיק, עם שם מצקתה עם גבינה ועגבניה באמצע, יבוא עם זה, והוא לקח גם אוכל למטוס, גם לא יהיה לו כסף שלם כוח למטוס. אולי יתנו לו חינם, זה מרכבת אווירית, בכל העולם יבוא עם תהיה רכבת אווירית. בונים בתים הנתן, להמשיך לבנות על הכבישים, הכל להמשיך הכל רגיל. להמשיך הכל רגיל, להמשיך הכל, הכל, הכל רגיל. פלאפונים עושים כסף הכי טוב בעולם. מי שיש לו פלאפונים זה הכסף הכי טוב בעולם שמפסידים כסף אנשים. עובדים בשביל הפלאפון. אין מה לעשות, זה המצב שלך. שזה לא כל החיים, זה יפסיק בזה שלך. יחזור שפעם ולא עכשיו, לא עכשיו רגיל, הכל רגיל. זה לא שנה, שנתיים, אולי עשר, עשרים. היום משיח דוגמה שנה. בן דוד, יתגלה, אז זה עבוד. זה לא פעם משיח פתאום עם טלפונים, עם מכוניות, הכל המשך להגיד. מה, אתה אומר לכם מה זה שנת 2011, אנשים מודרניים, יבוא משיח עמור רבן ירוץ באמצע תל אביב? רגע, זה מה, אתה פרימיטיבי, תחזור, תחזור, תחזור. רגע, אני צריך להביא לו אוטו יפה. מסוק, אוטו. זה לא יפה. עד שירגיד לאנשים, המשיח, שהחום הזה כלום, אחר כך הם ברגל, לא יהיה חושר, לא יהיה שנאה, לא יהיה מחלות, לא יהיה בתי חולים, הכל יסגר. לא יהיה רמזורים, ולא יהיה מרפאות, ולא יהיה אחיות, ולא יהיה רופאים, הכל יהיה בריאים, לא יהיה ימות. יצר הרע, לא יהיה בעולם הזה בכלל, שחטו אותו. זה לא הזוי, לא דמיוני, זה ככה יהיה, זה ככה כתוב גם. חג משיח אין לפחות ברגל החמור. יגידו, עכשיו זה משיח. עכשיו משיח מכונו את פאר, איך עשה חמור בן צעקביש? זו משיח הגיע. זה עשו ברמזור גם. מה קרה לך? אתה תכנס על המשיח, על האוטו שלו, זה החמור. כן, יהיה ככה. לא, להפך. מה, משיח הלך עם חמור ופלאפון, דבר פלאפונים בדרך? יבוא לו מחשב. איך זה יהיה? זה לא ככה בכלל, לא חמור, לא כלום. משיח מתגלה, מתחיל לעבוד. להעיר את עם ישראל בתשובה גדולה מאוד, להציל אותם, להביא יהודים לארץ ישראל, יצעק יבוא יהודים לארץ ישראל, יחרב את עזה ואת כל הפלסטינים, כל הרצועת עזה, יגמור אותם, יסגור את לבנון, יסגור את סוריה, איראן, שחרבן תבוא בליבם, באיראן, בלבנון וסוריה. אמן. יהיה שם, אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, משברך אבותינו קדושים וטהורים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה לוי ושם. הוא יברך משמואל בן צור ועזוב ורומם ויגדל ויצליח ונעשה מר לכבוד כל עם ישראל שהוא באחדות, אהבה ביניהם, שלום ביניהם, ויחזו כולם תשובה שלמה, ויהיה פרנסה לכולם, ויהיה שם על כל עם ישראל, כל חיילי צה"ל שיהיה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, נשאו לי שלום ועזוב שלום, ומגעים ושמורים, בגלעד שליט, שהתוכנית תמשיך להתבצע, ששחררו בזמן הקרוב. כל הקהל הקדוש הזה, בנשותיהם, מבעליהם, בילדיהם, בנכדיהם, בהוריהם, בכל השלהם, יש להם ברכה והצלחה בכל מעשה דהם, יש להם פרנסה טובה, יש להם כל בקשותכם דבר ברכה, יש להם שלום בית, יש להם פרנסה בשפע, יש להם זמן ללמוד תורה, זמן להתחזק ביד שמיים, זמן להצליח בכל. יהיה גאולה ברחמים, ויתגלה מלך המשיח, בתם גדולים. תברכך, אדוני משמריך, תיאר אדוני פניו ואליך וחונקה, יישא אדוני פניו ואליך ושמח שלום, ושמו את שמי בני ישראל, בניו ורחם. אדוני עזר עמו יתן, אדוני עמו שלום. אמן.